שהבני הפלמנקו החליטו שאולי קצת נמאס להם מהמוזיקה של הפלמנקו והם רוצים לעשות פלמנקו על מוזיקה קלאסית. אוקיי? אז עכשיו אנחנו נשמיע מוזיקה קלאסית ואני אעשה לכם ריקוד פלמנקו שהוא גם עם של והוא גם קצת בלי של בחלק מהריקוד ואתם תראו פלמנקו קלאסיקו. יש הרבה פעמים שגם רוקדים עם נעלי בלט ואז זה קלאסיקו אספניול ורוקדים את זה עם קסטנינות הרבה פעמים. זה סגנון שהוא הרבה יותר חדש, זהו, והרבה יותר מודרני ורוקדים אותו הרבה היום בספרד. חזק חזק. זה על שם קומפוזיטור שנקרא מנואל דה פאיה. מנואל דה פאיה, כן, הוא מאוד מאוד מפורסם בספרד והוא עושה את המוזיקה הזאת ששירנו תרקוד לכם עכשיו. תמחאו לו הרבה כפיים. בראבו, אולה, ואמוס, גואפה. אולה.
למה? כמה זמן הפלמנקו קיים? קצת שנים, הרבה שנים, כן. הרבה שנים, נכון. פלמנקו הוא ישן, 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 ישן. ובגלל זה כל כמה שנים אומרים, טוב, נמאס לנו לרקוד מי שרקדנו עד עכשיו. עכשיו נעשה משהו חדש. אוקיי? בגלל זה אתם שומעים על כל כך הרבה סגנונות. אני אספר לכם עוד 3 סגנונות שאתם תראו. אחד זה נקרא פלמנקו חונדו. מישהו יודע מה זה חונדו? לא? חונדו זה עצוב, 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 עצוב. אוקיי? יש סגנון שלם שהוא בשביל ריקודים עצובים. אתם מכירים ריקודים עצובים? לא. נכון? לא. בדרך כלל רוקדים רק שמחים מאוד. אבל בפלמנקו יש ריקוד שמוקדש לעצב. אם אני מרגישה שאף אחד לא אוהב אותי או אם רבתי עם חברה שלי, אני יכולה גם לרקוד ולהיות עצובה. אוקיי? ויש סגנון שנקרא צ'יקו, שזה ריקוד שמח, קליל, בכיף, שרוקדים, כששמחים, כשחוגגים משהו. ועכשיו יש משהו באמצע. מה זה באמצע? מה? גם וגם, בדיוק. הוא נקרא אינטרמדיו. הוא גם קצת עצוב וגם קצת שמח, ולפעמים הוא גם שמח וגם עצוב באותו ריקוד. אוקיי? אז עכשיו אתם תראו ריקודים מתוך הסגנונות האלה. עכשיו שאתם תראו הוא ריקוד אינטרמדיו, שאני ארקוד אותו. הוא נקרא פנדנגו דה וולבה, והוא ריקוד שמביע, הוא לא מאוד מאוד שמח, אתם תרגישו את זה, גם הוא לא ריקוד נגיד שאני מנסה לשעשע מישהו, זה ריקוד שהוא קצת יותר אישי, ואתם תראו, אני מקווה שתהנו ממנו. טוב, שאני לא יכולה לעשות בגדים, אז אני אשים לעצמי. אמרי שואל אם זה לנשים או גברים. זה ריקוד שהוא לנשים.